בוקר טוב לכולם. היום אנחנו יום ראשון בשבת קודש, יום אחד בשבת קודש, י"ג אייר תשפ"ה. היום 28 יום לעומר, שהם 4 שבועות. ואז היום בערב נתחיל שבוע חמישי, זה יום י"ד בעזרת השם בערב, וזה פסח שני, זה יום טוב, וזה נפתח כל שערי שמיים ויהיו ישועות גדולות. אמן. אז בעזרת השם זכינו לשבת נפלאה מיוחדת. כאן באתרא קדישא מירון הייתה שבת של התעלות, פרשת אחרי מות קדושים. כולנו בכל ישראל קיבלנו קדושה גדולה בעזרת השם, אם אנחנו מתקדשים במצוות ומעשים טובים, בפרט מי שנמצא אצל רבי שמעון בר יוחאי שכולו קודש ומשפיע קדושה, וזה היה שבת מיוחדת. ועכשיו הולכים מקודש אל קודש, כלומר עכשיו אנחנו נלך פרשת אמור שמדברת בקדושת הכהנים, בקדושת רשב"י. אז בעזרת השם אתם יודעים, פרשת אמור זה פרשה של הכהנים, הקדושה של אהרון הכהן. הלוא רשב"י למעשה הוא גם כן, חוץ שהוא ניצוץ של משה רבנו, הוא עושה את כל מה שעשה משה רבנו, והוא זכה לגלות את סודות התורה, מה שאף אחד בעולם לא זכה. הוא גם כן נכנס לפני ולפנים, קדושת אהרון, על ידי סודות התורה שהוא זכה לגלות, אז הוא נכנס לפני ולפנים, כמו כהן גדול שנכנס ביום הכיפורים לחודש הקודשים. רשב"י זכה ברוחניות להיכנס לקודש הקודשים, לא רק לבין הבדים אלא בתוך הארון, בפנימיות. אז רואים שכל המועדים הם קשורים לרשב"י. פרשת אמור מדברת על מועדים, כל המועדים של השנה בפרשת אמור. ורשב"י אצלו כל המועדים, זה משהו פלאות. אז בעזרת השם שנזכה לאור הזה הגדול של המועדים. למה אתם יודעים, יום ראש השנה כולם אומרים לפניו כבני מירון. יום כיפור, מי שיבוא לפה, איזה בחיות, יש פה יום כיפור. אחר כך מה בא לנו? חנוכה, נרות, הכל ההר פה נרות. אחר כך מה בא לנו? פורים, הכל ההר פה זה פורים. שותים, אוכלים, שמחים, שותים יין, וגם כן יש הרבה תחפושות. כן, כולם לובשים גלימות, כובעים מיוחדים. אחר כך פסח, זה פסח שני עכשיו, וגם כן הפסח כמה שוחטים פה כבשים, ויש הרבה עניינים. ראשו על קרעה ועל קרבו. שבועות זה חג מתן תורה, פנימיות התורה, וכן הלאה. כל החגים הם פה, סוכות, הכל פה סוכות. גם אנחנו יושבים עכשיו בתוך סוכה, בצילה דמהימנותה. אז בעזרת השם העיקר הגדול זה אמור ואמרת, להזהיר גדולים על הקטנים בעזרת האל ובשועתו, וכך נזכה. אתם יודעים איזה יומים קדושים מיוחדים. אז יש פה עכשיו, יש מצווה מיוחדת לכהנים, והוא אישה בבתוליה ייקח. אבל בעיקר כהן אדיוט מותר לו לקחת אלמנה, אבל אישה גירושה מאישה לא ייקחו. למה? כי קדוש הוא לאלוהיו. היה מעשה נפלא בזמן הנודע ביהודה, וביחזקאל לנדה היה בזמנו משהו אדיר. בעיר שלו היה כהן אחד שרצה להתחתן עם גרושה. אמר לו הרב, אתה לא יכול להתחתן עם גרושה, התורה אומרת ואישה גירושה מאישה לא יקחו. אמר לו ברוב חוצפתו, אומר, אתה תחתן אותי עם גרושה וגם אתה תערוך לי את החופה ואתה הכל. היה לו מקורב למלכות,
הייתה אז המלכה קטרינה. זה סיפור שהיה, בזמן הנודע ביהודה. היה לו קשר איתה, הלך וסיפר לה, המלכה מיד הוציאה צו מלכותי, שחייב הרב הנודע ביהודה, בחזקאלן דהרב, לחתן אותה, הוא יערוך את החופה. אמר אין בעיה. ביום החופה, מה זה התאספו קהל אדיר? היה מסקרן, מה יעשה הרב עכשיו? איך הוא ינהג? התחילה החופה, הרב פונה לחתן, אומר לו, יש לך טבעת? אומר כן. שואל את העדים, היא שווה פרוטה? אומר כן. אומר תיקח, תפוס ביד, תגיד, הרי את מקודשת לי, מקודשת כדת המלכה קטרינה. אומר לו, מה זה? מה פתאום? כדת משה וישראל. אומר, איזה משה וישראל? דת משה וישראל, אישה גירושה לא גם. היא מקודשת לך, אתה מקדש אותה לך כדת המלכה קטרינה. רק שמע את זה, התחיל לקבל חיד ורעדה. החתן עזב את החתונה וברח. אומר, לא רוצה להתחתן. עזב את המקום. אומר, מה, אני אהיה כדת, לא כדת משה וישראל? לא. בשום אופן לא יעשה כך. האומץ, הרב הכניס בו, יראת שמיים הקדושה. זה אי אפשר להיות. לא רק זה, אם היה הולך למלכה, הוא אומר לה, אני רציתי, כפי שאת אמרת, לתת לך כבוד. אפילו אצל אומות העולם, יש אצלם קבלה, מי שמעמד האצולה, מהזרע המלוכה, לא לוקחים גרושה. היה פעם בבריטניה מלך שהפסיד את המלוכה בגלל זה. אתם מכירים? היה המלך ג'ורג', כשהוא נפטר, הלך לבית עולמו, הוא המלך הג'ורג' החמישי, הסבא של המלכה האחרונה שהייתה. בנו הגדול היה קוראים לו אנדוארד, וזה התמנה למלך אנגליה, קראו לו אנדוארד השמיני. כולם רצו שהוא יהיה, אבל הוא יהיה פיקח הגדול, היה לו קשרים בכל העולם, הוא ניהל כל הממלכה של אבא שלו. אמרו כולם שאין כמותו, הוא יהיה המלך, אנדוארד. אבל מה היה לו בעיה? למה? הוא מצא אישה ממרוקו, ממוצא מרוקאי, לא אמריקאי, ממוצא מרוקאי. שם הייתה גירושה, והוא רצה להתחתן איתה. אבל חוק הכתר הבריטי אומר, צריך להיות כפופים לכנסייה. היה אסור לי לקחת אישה גרושה עם בעלה הקודם עדיין בחיים. אם לא בחיים, נו. אבל אם עדיין בחיים אי אפשר. גם לא אישה ממוצא אחר. רק מאותה מוצא, אי אפשר מקור אחר. והיא הייתה ממרוקו, ומה שהיה לו יצר רע כזה גדול, אמר, טוב, אני מוותר על המלוכה, העיקר שיקח את האישה הזאת. ביטר להיות מלך, הטיפש הזה. ביטר. העיקר שלא יצטרף להיפרד מאשתו. באמת, אחרי פחות משנה, התמנה אחיו, אלברט. הוא התמנה להיות ג'ורג' השישי. ביצחק זילברשטיין, הוא כותב, הוא אומר, התחילה בדיוק מלחמת העולם השנייה. הוא אומר, אנדוארד היה לו קשר חזק עם הנאצים, היה אכזרי גדול, היה מתומכים של היטלר. הוא אומר, היה אסון נורא אם הוא היה מלך. לכן, פלא בזה הפוך. תראה איך הקדוש ברוך הוא מנהיג את העולם, יודע איך לסדר, זה פלא פלאות, כן. תראה דבר פלא, היה עוד מעשה נורא, ואישה גירושה מאישה לא ייקחו. באמריקה היה יהודי אחד אברך, נשא אישה, חיו חיים זהב. כבר 10 שנים לא היה להם ילדים. האברך הזה רק ככה, רוצה ילדים. בלית ברירה, כמו היה אצל רב שמעון בר יוחאי. גירש את אשתו, בשביל רוצה ילדים. ואחרי שגירש, נסע לארץ ישראל, והיה בוכה בכותל המערבי, בא לפה. מה זה בוכה? שהוא רוצה אישה, להביא ילדים. בוכה. טוב,
בעודו פה בארץ, כבר התקשרו אליו שאשתו הגרושה מעוברת ממנו. הכהן הזה נהפך עליו עולמו. עכשיו הוא מאוד רוצה להחזיר את אשתו, אבל הוא אישה גרושה. הוא כהן, לא יכול להחזיר אותה. בצר לו, הלך לרב חיים קניבסקי. אמר לו רב חיים, תלך לרב אלישיב. הלך לרב אלישיב. אמר לו, תלך לכותל, תבכה ותבכה ותזעק להשם, אין לך ישועה. הוא אומר, איך זה יכול להיות? הוא אומר, מה שאני אומר לך תעשה. הוא האמין ברב. הלך, היה בוכה. הוא אומר, שאני לא יודע מה לעשות, לא יודע מה לעשות. כשהיה בקודש, בכותל, ניגש אליו ואיזה יהודי ראה אותו כל כך מוחה. תגיד לי, סיפר לו את הבעיה. אומר לו, אתה בן יחיד? אומר, כן. יש לך אבא? אומר לו, כן. האבא אבל חולה, מוטל על ערש דווי. אמר לו, אני מייעץ לך, תיסע מיד לאבא שלך. ותבכה לו, תגיד לו את הצרה שלך. אולי יכול לפתור לך את הבעיה. הוא אומר, איך לפתור את הבעיה? אבא שלי כהן. הוא אומר, תלך. ככה היה. נסע לבית. אמרו לו, אבא שלך לא מדבר עם אף אחד. איפה הוא? כמו מורדם מושב כזה. כשהוא בא, התחיל לבכות, אבא שלו אומר, אבני, מה יש לך? מה אתה צריך? סיפר לו מה שקרה. הוא אומר, אתה יכול לחזור אליה, אתה לא כהן, אתה מאומץ. אני לא היה לי ילדים. לקחתי אותך, גידלתי אותך, אומרים שלך לא כהנים, אני כהן. אתה לא כהן. אין לך בעיה. אתה לא הבן שלי. האברך הקליט את אבא וצילם אותו, איך הוא אומר את זה, הביא את זה לבית דין, אמרו לו כן. אנחנו מבררים, ביררו, כן, הוא לא כהן. הוא לא בן של כהנים. תראה איזה עידת העידות וסיבת הסיבות. איך הקדוש ברוך הוא מסדר את העניינים. זה הכל פדעי הבורא יתברך. היה רב זלמן מברוג'ין, היה יושב בישיבה עם התלמידים באמצע הלימוד, יצא לכמה דקות, נכנס לישיבה איזה עגלון אחד שהיה כהן, שואל את התלמידים, מותר לו לקחת גירושה? אמרו לו, איזה שאלה אתה שואל? אתה כהן? אתה לא יודע את ההלכה? חס ושלום. מיד יצא, חזר רב זלמן וראה את כל הילדים צוחקים. ואני לא אתם צוחקים, סיפרו לו. רב זלמן אמר, תקראו לו. אתם לא הבנתם את השאלה שלו. הוא היה בעל הגולה. בעל הגלה. היה לוקח איתו, אז הוא שואל אם אפשר לקחת גרושה. הוא רוצה לקחת את הגרושה למירון, בעגלה. שואל אם מותר להסיע אותה. לא להסיע. לא להסיע, להסיע. אמר לו העגלון, איפה זה? אמר, זה קרוב, 3 קילומטר. אמרו לתלמידים, הוא לא התכוון לזה, הוא התכוון להתחתן עם גרושה. אמר להם, לא. קראו ליהודי, חזר, אמר לו הרב, מותר לך לקחת את הגרושה למירון. מה אתה רוצה לקחת? לאיפה אתה רוצה ללכת? הוא אומר, כן, למשל, כן. הוא רוצה לקחת אותה, היא רוצה לנסוע למירון. אני לא יודע אם אני מותר לי להסיע אותה למירון, אני כהן. גרושה, להסיע אותה למירון. אבל אתם רואים?